שלום לכולם. תשים כל פעם את השיעור שהיה שבוע לפני. מה ששולחים באימייל? כתוב שם ממש הכל, אני כתוב לחיים, לחיים. כתוב כל מילה במילה שאומר. יש תחיל, יש תחיל. יש תחיל. אה, שולחים את זה בתחילת שבועות, שזה כאילו... נכון? הם מחלקים את זה מודפס. הם גם שולחים באימייל. גם. הם גם מקליט תוך כדי, אתה רואה את זה על הלוח רץ. זה משהו שאני אקח לך, כן. סוף ספר ויקרא, רואה בתוכו שלושה פרקים, אוקיי? עכשיו. וכף זין. וכל אחד יראה שזאת יחידה בפני עצמה. שהרי ספר ויקרא למעט משהו אחד שאני אכנס אליו. ספר ויקרא הוא כולו נאמר באוהל מועד. כאשר השכינה ירדה מהסיני, לאחר שנבנה המשכן, ואילו, לפתע פרשת בא בחוקותיי, הם מדברות על דבר השם אל משה בהר סיני לאמור. פרקים כ"ה כ"ו מסתיימים במילים אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן השם בינו ובין בני ישראל להר סיני ויד משה. כלומר, מדובר כאן על נבואה שנאמרה למשה בהר סיני, לא במשכן. מה הוא עושה בספר ויקרא? גם הפרק האחרון, פרק פרשת ההקדשות, הערכים, החרמים, גם זה, אין לזה כותרת, אבל זה מסתיים במילים, אין לי המצוות של הצבא של משה בני ישראל בהר סיני. כלומר, שסוף ספר ויקרא היא יחידה בפני עצמה, פרשת בהר בחוקותיי, שנאמרה למשה עוד לפני כל ספר ויקרא. אם כן, למה זה נמצא בסוף ספר ויקרא? תשובה לדבר תהיה בסוף השיעור. שבאמת, כנראה שסוף ספר ויקרא מרמז על סוף הדרך, על לאן כל המציאות הולכת. מחוז חפץ האדם. וגם, כפי ששמעתי מהרב עידן, שכיוון שהרב כהנים זהו כינויו של חמש ויקרא, והכהנים אינם נוחלים, והכהנים הם מלחם שמיים מזונים, אני חלקם, השם הוא הנחלה שלהם, ובעצם, הרי כל עם ישראל נקרא מלאכת כהנים וגוי קדוש. איכן נקרא עם ישראל מלאכת כהנים וגוי קדוש? במעמד הר סיני. איפה מעמד הביטוי זה שעם ישראל מלאכת כהנים וגוי קדוש? בשנת השמיטה ובשנת העובד. שהרי בשנת השמיטה ובשנת העובד, אדם בעצם לא מבטא את בעלותו על אדמתו, הוא כאילו ניזון מהקדוש ברוך הוא. ואז כאילו גם הכהנים וגם הישראלים שווים, כולם נהיים כהנים ולא בעלי אדמות כביכול. בשנת השמיטה הולכת לעובד. ולכן השייך לספר ויקרא, שהוא ספר הכהנים, אז בסוף נראה לנו שיש גם עם ישראל ממלכת כהנים. שמיטה ויובל זה עכשיו? פרק חפה, מספר שמיטה ויובל. פרק חבר נוסק במחר הפלאה, פרק חבזי נוסק בפרשות, איך קוראים לזה עושה. טוב. אני רוצה להתבונן
עכשיו רק נראה, לפני שאני רוצה להתמודד, קודם כל, דיברנו על כל היחידה, כל היחידה שמתחילה פרק יפה וסתיים בסוף הספר. אבל כמו שציינו, הפרק האחרון, פרק חזן, הוא מתחיל בדיבור לפני עצמו. ולכם צריכים להסתכל על פרק כ"ה כ"ו כיחידה אחת. כ"ז הוא מתחיל בימי חדש. מה אומר סיני? כן, אמרתי את זה. תסתכל, פרק כ"ה מתחיל בדבר השם של הר סיני. פרק כ"ו מסתיים, אלה החוקים. המשפטים והתוכן, שמתאר השם בני אבני עשה, והר סיני עבר משה. המשפט זה יחידה לפני עצמה. עכשיו, מה עושה פרק כ"ה כ"ו? כאשר אנחנו מסתכלים על זה כיחידה אחת. אני יודע שפרק כ"ה עוסק ביובל, ופרק כ"ו עוסק בברכה ובקללה, אבל זה יחידה אחת. מה היא עוסקת אם אנחנו מסתכלים עליה כיחידה אחת? התשובה היא מאוד פשוטה. היא עוסקת בגלות ובגאולה. כאן יש דבר מאוד מלאכת. אצלנו גלות וגאולה זה גלות בארץ ישראל לחלוטין. וגאולה זה חזרה לארץ ישראל. כן, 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 המושג הזה מופיע רק בפרק כ"ו. אבל בפרק כ"ה מופיע, תופיע גלות וגאולה בתוך ארץ ישראל. ולהפך, עיקר המושגים של גאולה הם יוצאו בתוך ארץ ישראל. אבל אחר כך יתברר שיש גם גלות וגאולה כלליים, כלל ישראלים, בפרק כ"ו. ולכן גם פרק כ"ה, גם פרק כ"ו, ולא רק פרק כ"ו, עוסקים בקשר העמוק של עם ישראל לארצו. עכשיו אני מתחיל להסביר את הפרשה. כל מיני מבטים כאלה. באופן פשוט, התורה מציירת לנו ספירה, דיברנו בסיום שלנו, ספירת ההווה, שיש בה שבע שמיטות. וזה נדמה כאילו ששנת השמיטה היא מעין יובל קטן. והיובל הוא מעין שמיטה גדולה. כן, סופרים, שנת 49 היא שמיטה שביעית, ואחרי הבא היובל, שלכאורה יש בו דינים דומים שאין בעבודת הקרקע, והוא כאילו מעין שמיטה יותר עוצמתית. זה קצת נכון או קצת לא נכון. אבל לפי הזוהר, מפורסם מאוד, אני הבנתי אותו נכון, בשנת השמיטה שורה ספירת המלכות שמלמדת עליכם, בשנת הרביעית שורה ספירת הבינה שמלמדת עליה. זה עולם אחר. נכון, כי התורה מציירת לנו מצב שבו שש שנים האדם עובד את אדמתו, והשנה השביעית, אז שבת להשם. כאילו הארץ שובתת לכבוד השם, יש שבת להשם, שבת לכבוד השם. וכתוצאה מכך, אתה שומט את הקשר שלך לאדמה, ויש מצווה שכולם ביחד יאכלו לטובה של ברכת הארץ הגדולה באופן טבעי, בלי ידו של האדם. ואז מגיע שנות הרבה, מגיע המצאה של שנות הרבה. עכשיו,
בהתחלה יש דיבורים כלליים על הורים. כתוב, ספרתה לך שש עתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, ראים לך ימי שבע שלטות השנים, 9:40, ועברתה שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור החודש, יום הכיפורים תביאו שופר בכל ארציכם. כלומר, שנת היובל נפתחת ביום כיפור, לא נפתחת בראש השנה, נפתחת ביום כיפור, ונפתחת, זה מאוד נעניין לה ביום כיפור, ונפתחת בשמיעת קול שופר שעובר בכל הארץ, שמוכרז, שעובר, ויש קריאת דרור. אז כתוב, שימו לב, כתוב את שתי הגדרות, הדרור, החירות. ושבתם איש אל אחוזתו. ואיש אל משפחתו. תשוב. עכשיו אנחנו נראה שהפרשה בנויה לפי שתי הפסוקים האלה, ונראה שהפרשה בעצם מספרת לנו סיפור, כי באמת פרשה של דינים, אבל בעצם מספרת סיפור. סיפור עצוב, סיפור שמח. שבתם יושב בביתו, זאת אומרת, אתם תשובו אל האדמה שלכם, ומי שמשפחתו תשובו, אתם שבים אל המשפחה שלכם. אז ברור שהשיבה על האדמה, זה אדם שעזב את האדמה שלו. איך עזבת את האדמה שלך? מכרתי אותו. שבתם יש משפחתו, זה אדם שעזב את המשפחה שלו. איך הוא עזב את המשפחה שלו? הוא עצמו נמכר לעבד. זאת אומרת שבשנת היבה בה אנחנו רואים תנועה. תנועה. מה התנועה? אנחנו רואים אנשים עוזרים לכור מחצבתם. אני רואה שנייה אחת מפסוקים, תכף אתם. יובל היא תהיה לכם, בשנת ה-50 שנה תהיה לכם, לא תזרר ולא תקצור את ספיכיה, לא תבצור את מזיריה, כי יובל מקודש תהיה לכם, ומסילה תחומות ומתה. עכשיו מתחילה כותרת. פסוק י"ג. בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. אני פסוק י"ג. בשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. כלומר, אנחנו נצאים עכשיו תחת המשפט הזה. כלומר, בשנת היובל שווים לאדמות. עכשיו אתכם נותן את הסיפור. יש פה דין אחרי זה, דין ראשון. עכשיו זה הכותר, דין ראשון. וכי תמכרו מיוכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תנו משת אחיו. בהלכה למדו כאן איסור הונאה. מה זה איסור הונאה? מה זה הונאה? הונאה שאדם מוכר במחיר מפורז. יש פרק מוסר באמצעי, שעוסק בהונאה. ברור שההקשר פה עולה כשאדם שמוכר לכם כבר נעליים, נזכור. אבל ברור שההקשר פה הוא הקשר הבא. שכיוון שהאדמה חוזרת בעובד. לכן כאשר אתה מוכר את האדמה שלך, או כאשר אתה קונה משהו אדמה, אתם צריכים לשים בחשבון שבשנת היובל, המחירה מפסיקה. אבל זה מוזר המצווה הזאת, כאילו... זאת אומרת שאין... מה, קונה את טמבל?
כן, זה... מבחינה הזאת זה אמת... לא כך ברור את חזיר אנשים, שקונים קרקע, זה לא... אני יודע מה זה, אני אתנות עם כל הבית, אני אקח לי כוחות נפש והרבה זה, אז... אבל שאלה טובה. אם בן אדם אבל שקונה קרקע, לא משנה, שותל שם עצים, כאילו איזה מטה או משהו, אז מה בסוף החמישים שנה? לקח בחשבון. לא, כאילו הוא צריך להרוס את זה, או שהוא מביא לו את זה עם זה? לא. ואז הוא מחזיר לו כסף. אסור להקוץ עם את הפעימה. הוא צריך להחזיר. עכשיו, יכול להיות שהוא יכול להרפש לנו את הערך של הצבא הסביעה, של העצים. זה לא ערך גדול כל. אבל מה הוא לא יקבל את הערך? הוא שני. הוא עוד לא נראה את זה. ויש כזה דבר לא לעשות את זה, כאילו? לא, כאילו לסכם עם המוכר? הוא לא חייב לתת לו. הוא לא חייב לתת לו תאר שזה, מה יש לך? לא, לא משנה, נגיד אני קונה לך עכשיו קרקע, אני שורר לך אחרי 50 שנה, זה לא חוזר. זה אי אפשר. מה, נגד התורה אתה לא יכול לעשות? גם אם אני יורה לסדך הגמור ונוטה על העצים. מי קבע מי הראשון לעבור? נחלה שלו במשפחה. כן, זה לא דין מעשר. אני יכול להיות טיפה השתנו גם, אבל... לא? לא. לא יודע, שדן עבור לצפון, זה נושא אחר. נושא השבטי ומשפחתי זה לא יותר פשוטה. יכול להיות שיש אזור מסוים. לא, אני מדבר על זה פרשת במספר שנים אחר העובד תקנה מעט אמיתיך. כלומר, מה זה במספר שנים? במדד של מספר שנים תקנה מעט אמיתיך. במספר שני תבות עם כל אך. לפי רוב השנים תרבה מקנתו. כמו שאנחנו נותנים בשנה השישית של היובל. יש לך עוד 44 שנים, זה יקר מאוד. לפי רוב השנים תרבה מקנתו, ולפי מאות השנים תמיד מקנתו. ולחמש שנים תרבה. כי מספר תבואות הוא מוכר לך. מה זה כי מספר תבואות הוא מוכר לך? הוא לא מוכר לך שדה. תכלס הוא מוכר לך מספר שנות תבואה. כי מספר תבואה. כי מספר שנות תבואה מוכר. פשוט. נסיים את התורה את הדין הזה, כמו שהיא פתחה. ולא תנוי שתמיתו. מבין אליהו? ברור שהתורה שומעת את זה מבחינת הפשט. וכאילו בא להגיד, אל תערבב אותו בקטע שאתה מוכר לו פה לדומה טובה, ולדומה טובה לחמש שנים, בסדר, לדומה טובה לחמש שנים. זאת אומרת, אתה אומר כאילו, אף אחד לא טיפש, הוא יודע שהוא קונה לחמש שנים. אבל כאילו התורה אומרת, המרכיב החשוב במכירת בנדל"ן בארץ ישראל של קרקעות, זה השנת היובל ולא מרכיב אחר. וזה קובע פה את הכל. מה זה רלוונטי שלא יעשו מונופול? ויגידו במחיר יקר ולא משנה מה, כמה שנים יש עד היובל. ואף אחד לא ימכור שדה במחיר זול. לא יודע. יכול להיות שבגלל זה חז"ל פרשו, שכל הפסוקים פה מדברים על הדמיון הרגילים שלהם. מה לא תנו? לא תנו אפילו שלא ייתן לו פחות? לא תנו, לא תעשו הנאה. הנאה, הנאה זה צער, צער פרשו, שהכל נעשה בהסכם, זה לא גזע. רק מה, אכלתי לו במיליון שקל, משהו חצי מיליון. ואל תנו אשת אמיתו ויראת מאלוהיך כי אני השם אלוהיך. נעשיתם את חוקותיו ונשפטיו תשמרו, נשיתם לארץ לבטח, נתנה ארץ פריה, וחיתמו בן חמש שנה השביעית וציוויתי את ברכתי. ואז מסתיימת התורה במהות,
הארץ את מלחם עצמתית, כלי הארץ. הגרים את השבט הימודי. וחולרת אחוזותכם, גאולה תתנו לארץ. כלומר, הארץ לא תמחר עצמיתות. אין דבר כל השדיים קור לחברו, באופן שזה לא יחזור. כי גאולה את השבט הימודי, הארץ שאני פה הבעלים, ולכן אתה לא יכול למכור את קרקעך לרעך לנצח. אני רואה שאלה לך, בסך הכל גר. המילה גר בתנ"ך היא הפוכה מהמילה אזרח. אזרח זה הריבון. וגר זה זה שהוא רק גר פה, רק תושב, רק יושב פה. זאת אומרת, אתה רק עכשיו נמצא פה. לא מסך, אנחנו לא מסך, זה סיכום העין הזה. ובכל ארץ אחוזותכם, גאולה תתנו לארץ, כלומר, תראו זה גאולה. שחרור הקרקעות. מה קשור השנה השביעית עכשיו? לא, כי בשנת היובל, זה... אמרנו כרגע, כי בשנת היובל זה שנת שמיטה. שמיטה גדולה. אמרנו שנת היובל. זאת עומדים עם שנת שמיטה, מה... כן, זה סיום, זה כאילו... אמרו שאם מוכרים שדה בארץ, היא חוזרת בשנת השמיטה. ו... נכון, הרכי תמרו בצוותית ברכתי, זה לא מוסף על הדין האחרון, מוסף על כל הכותרת בשנת היובל שניתנה מקודם. עכשיו, בעצם, אפשר להגיד שנאמר פה רק, פרשייה הראשונה נאמר רק דין כללי. דין כללי שבא ואומר, במכירה, אפשר להגיד שנקבע פה מדד מחירי הקרקעות לארץ. עכשיו מתחיל הסיפור. וכי עמוך אחיך ומחר מאחוזתו. אחיך נהיה מח. זאת אומרת, מסכן. מה הוא עושה? הוא מחר מאחוזתו. האם הדבר הזה הוא דבר טוב, או הדבר הזה הוא דבר שגרתי, אפשר להתייחס אליו בשבי הנפש, ותורה אומרת, חס וחלילה, זה אסון. שמעת? הוא מוכר למכור את האדוני שלו. אני מוכר אותה, לא לערבי ולא ל... לא לאיזה אל הון מאמריקה. מוכר אותה ליהודי אחר. והתורה אומרת שזו קטסטרופה, שאדם ישראל ימכור את אדמותו. ומיד, ובא גאולו הקרוב אליו וגאל את נמכר אחיו. מצווה התורה את קרובי המשפחה של המח הזה לגאול. תראו את המושג גאולה. לגאול בחזרה את הקרקע. לא להשאיר אותה לרגע אחד בידי הקונה. ואיש כי לא יהיה לו גואל. כלומר, לא היה שום גואל שהצליח להשיג סכום כסף. והשיג הידו, אבל הוא עצמו הצליח לעלות על... עשה עסקה טובה, והוא הולך לו פייס. והשיג הידו, הוא מצא כדי גאולתו, וחישב את שני ממקורו, והשיב את העודף לאיש אשר מכר לו, ושב לאחוזתו. לא מצא ידו די אשיב לו, והיה ממקורו בעד הקונה עוד שנות עובר, יצא בו ושב לאחוזתו. זאת אומרת, מה למדנו כאן? לא רק שמכירת אדמה בארץ זה עד היובל, אלא זה נמצא אצלי, אני קניתי, נמצא אצלי בספק עצום. למה? כי התורה מצווה אותי להיענות לקרוב המשפחה העשיר שאחרי חודש מגיע ואומר לי, אנחנו מחזירים את השדה למשפחה. או האדם עצמו שאחרי שנה השיג כסף
מצליח להחזיר את הקרקע אליו. רק אם לא בא גואל ואם לא השיג לידו, אחרי שהאופציה לא הצליחו להתממש, אז זה חוזר בהווה. משמע שלא רק שאני לא יכול לקנות אדמה בארץ ישראל, נוסף על חלקת האדמה שלי, אלא גם כשאני קונה קרקע, ואני יודע שאני קונה את זה לזמן מוגבל עד שנת העובד, גם אז אני יודע שזה תלוי ועובד, כי כל יום יכול לבוא, ואני חייב להיענות לגואל. חז"ל אמרו ש... חז"ל למדו ששנתיים הראשונות לא גואלים. תן לו שנתיים לפחות, ליד בקר כשהוא קנה. חז"ל שמו סייג כאילו לתת המצווה? לא. לא גואלים בשנתיים הראשונות? כן. שנתיים הראשונות כאילו הקרקע נשארת אצל הקונה. זאת אומרת, שנתיים הראשונות... והוא חייב למכור אחרי שנתיים? לא. אם באים אליו. שנתיים הגואלים וגם האיש עצמו שמחר נותנים לו לממש את חנותיו בחלקה שהוא קנה. אחרי שנתיים... אם הם באים, אז הוא חייב להם. כמובן שגם... יותר מדי סוציאליסטי. גם להבדל. כן, תכף זה יותר עומק, זה עומק הסוציאליסטי כמו שזה. ממש, ממש לא סוציאליסטי. זה שיח הקפיטליסטי. אני קפיטליסטי. אתה תוחק פה את הידיים של הקונים. הוא רוצה להוציא שם נפט, כשאתה... זה היה כבר... תקף נבין. בא לעזור, הוא לא בא לקנות בשבילי. סוציאליסטי. עכשיו, אז לכן יש לנו בעצם פרשייה, שניים. נהיה אני. למחר. ויש לו... יש כאן מצווה לגאול את השדה. טוב. עכשיו יש מין סוגריים שעוסקים במכירות אחרות או סוגי אנשים אחרים. למשל, איש כי ימכור בית מושב עיר חומה. כלומר, יש לו... בית בעיר מוקפת חומה, פה פתאום התורה משנה את אורה. זאת אומרת שכשמכר את הבית, אז משתנה בדיוק הפוך. בשנה הראשונה, אתה יכול עוד לגבור אותו, ואחרי שנה אתה אומר לו שלום. זאת אומרת, זה הנכס, זה נכס נדל"ני, שלא חל עליו מה שאמרנו. ביובל? כן. הבית לא חל עליו? לא, ביובל הוא חוזר, לא? בית בעיר. רק קפת חומה, לא? בית בעיר מוקפת חומה, ועבדי בעיר מצליח. ידי? ידי? מה זה בית מושב עיר חומה? כן, אני... ליד השיעור. מה... כן, יש לי. לבית. בשעה שבע אני אסגור אם אתה רוצה. נכון תשעה. אתה רוצה שאני אסגור אותו בשבע? אחרי שאני אסגור אותו בשבע? מתי אתה מגיע? בסדר, כשאתה מגיע, תקשר אליי, אני רוצה אותו. נתראות. זה סוגריים, ואיך זה נבין למה. אבל אם אתה מוכר... אז בכל זאת ילך אליו את יבן, והוא אסר אותה. מה עדיין? אז זה מה שאתה אומר, זה לא קשה, זה טעה, לא אכפת, זה לא באמת איזה. יפה.
המפתח יש לו צורה של לב. כתוכל לו כשיבוא לדעת אישים בתורה, הוא מבין אותו. הוא עושה את השם הזה. טוב, הסיפור ממשיך. אז אז להזניח. אז מה שקורה זה שבעצם האדם נאלץ למכור את ביתו, ופתאום את רואה בעיר מוקפת חומה, התורה בעצם לא מתרשמת מהיחסים שם. מחר את הבית עם מוקפת חומה. יכול לגאול אותו בשנה הראשונה, איך אומרים, אולי עשית טעות, אחרי שנה אחת. שלום עליך. זה... זה לא חלק מהקרקע הבית. אז זהו. ש... זה, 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 זה חלק מהקרקע, אבל זה חלק שבו נבנית החומה. השבט בנה פה עיר מוקפת חומה, והקציב ונתן בתים לאנשים, ולא כמו השדות בחוץ. ככה נניח את זה מדינה. אנחנו בעצם אומרים ואומרים, פה זה... הקונה זכה לנצח, כמו שכתוב כאן, ויש כמכור בתמושך וחומה, והייתה גאולתו עד תום שנת מקור. ימים תהיה גאולתו. ימים בתמוך ושנה. ואם לא יגאל, עד מאוד בשנה החומה, וקם הבית אשר בעיר אשר לא חומה, הבית הזה שבעיר מקורת חומה, לצמיתות לקונה אותו לדור אותו. לא יוצא ראובן. אנחנו בין לשערבי, זה עבר על הערב, כל תוקעים לנו פה גול נגד הערב. מוזר. תזכירו את זה. לעומת זאת, מה בא לך מהיה? לעומת זאת, מתח הצירים של... אין להם חומה סביב, מה זה בתי החצירים? עיר לא מוקפת חומה. מושבים, כפרים. בעיקר כל הערים עכשיו. שומריה, בתי החצירים אשר אין להם חומה סביב, על שדה הארץ יחשב. כלומר, זה מוגדר כשדות. גאולה תהיה לו. חומה ממות ישוע, סתם חומה. כאילו ירושלים, מה יש לנו? חברון? אה, זה לא קשור לבנייה. באר שבע. אה, זה לא איזה שבט שחלטים. באר שבע? טוב, סוגי המעמדה כאילו מוקפת חומה. עכשיו בשנים האחרונות התחילים לעשות כאילו בכלל. זה צבא? כן, יש כמה שקוראים להם בכלל. איפה הביאו את חושי של חומה מיות יהושע? יש הרי פרופסור גדול שמכיר בסוגיות ארץ ישראל, לא לצוד. פתאום לתוך כל הארץ כמו צריכה לקרוא את התראות. למה? אז זה בלורד מה... היה יישוב ישן. אני אתן לך לסמוך ונראה, אז כל גוש דן. גם אני חושב שכם ארוחי, זה משהו אחר, זה קשור לכל. לבתי החצרים אשר אין להם חומה סביב, אז לארץ יחשב, כי אולי תהיה לו לא יצא. כלומר, יש לך איזה הערה סבלה, אני כותב, ש... מכירת בית בעיר מוקפת חומה לא, מוקפת חומה אין יובל למה זאת מכירת בית בכפר כמו שכתוב בית בכפר כמו שדה עוד סוגריים מצב הלוויים הרי הלוויים אתה ערוך הוא את הגאולת עולם תהיה לנביאים, אשר גם ילדים יצא מגרבית ויהיו חוזדו ויבל, כי יותר הרבים אחרי חוזדן תכוני ישראל, חוזדו מגרש עם אלוהים אחר, כי יכול אותם למולה. הלוויים, גם אם לוי גר בעיר מוקפת חומה, תמיד דינם כמו שדות שיש להם גאולה, ולא רק שיש להם גאולה, הלוויים, אלא גאולתם היא אפילו עושה שנתיים. הלוויים יש להם כאילו, יש פה שני חריגים, שני צדדים. חריג שבין...
של בית ביום כיפור תחומה הוא חריג שלילי לכיוון הפחות יובל, פחות לתורת היובל. ואילו בתי הרי הלוויים, מסודות הלוויים, זה חריג לכיוון החיובי. יש להם גאולה תמיד, ואפילו בתוך השנתיים. בין בתים, בין שדות, אפילו בתוך השנתיים. רגע, ו... איך זה כתוב פה? בעיר שלא מוקפת חומה, אז אחרי שנתיים הוא יכול, כאילו... בתים או שדות, בין שדות, חומה. וכדי לשמוע את האחוז שלהם באוכלוסייה, כאילו... יובל, וגם על הגאולה של יום מוקף חומה. אם זה מוקף חומה, אז אפשר? כן. יובל איפה יש את זה? לא, אני אומר, אבל גם על הקיימור? כן, בסדר. אדם שלא היה לו כסף ומכר את ביתו והוא מוקף חומה. בית, לא מוקף חומה? לא חייב להחזיר את זה. לא, לא חייב, אם הוא רוצה... כן, אם... אין מצווה לגאול את זה בכל זאת. אין לנו חובה לקונה, להחזיר. אוקיי. עד כאן, בעצם... עד כאן, בעצם... אדם שנהיה אני ונאלץ למכור. עכשיו, מתחילה פרשייה חדשה, ובעיניי זה סיפור. כתוב ככה, וכי עמוך אחיך, ומת הידו לברך, וחזק את הבא. גר ותושב, וחי עמך. אל תיקח מאיתו נשך ותרבית, תעלה את המלאכה וכי אחי תמך. את כספך לא תיתן לו בנשך, במרבית לא תיתן אוכליך. אני אשם אליך, מה שרוצה אתכם, אל תחל את מלאכם עד עצה, אל תחל אלוהים. מה מדובר כאן? אחי חמך, שוב את פעם המח הזה. והחזקת בו. תן לי יד. והחזקת בו. איך מחזיקים באדם שנעת לי פה? נותנים הלוואה. הלוואה אמיתית, שהיא צדקה. אל תיקח מאיתו. אני מזר פשי, אני מבטר. אני מצל. מה, אתה שואל את זה, תחלק את השור לשתיים? כן, תחלק את השור. זה פוס, פוס, לא עצור, לא רגיל. שתי נקודות, שתי קווים האלה.